שעה כעת 2:05 בדיוק. מסגרת מצומצמת, לא רק מחתרת, וזה ודאי היה עניין משותף גם להגנה והפלמ"ח, הזרוע המגויסת של ההגנה. המשותף להגנה, לאצ"ל וללח"י היה שכולם היו במחתרת. אבל ארגון ההגנה היה צבא עממי שהקיף את כל היישוב בארץ, פרט למעטים שהלכו לארגוני הפורשים, והיא הסרה באופן מוחלט למרותן של הרשויות הדמוקרטיות שנבחרו בתנועה הציונית. למאזיני רשת ב', שלום ושנה טובה. גמר חתימה טובה. היום יום א', ד' בתשרי תשע"א, 12 בספטמבר 2010. המשדר רגעי קסם לא ישודר היום. במקומו, בשעה הקרובה, תביא לכם מחלקת התעודה של רשת ב' תוכנית מיוחדת לציון 90 שנה להקמת ארגון ההגנה, הגוף הכל ארצי שנטל עליו אחריות לביטחון היישוב היהודי בארץ ישראל מ-1920 ועד להקמת צה"ל ב-1948. לפיכך שם המשדר שבו בחרנו, צהל הראשון בן 90, ובמהלכו הקצר עד לשעה 3 נביא לכם צלילים רחוקים ועדויות חיות. צלילים רחוקים, שמענו עכשיו את קולו של יגאל אלון זיכרונו לברכה, על מעשים ואנשים שבלעדיהם לא הייתה קמה מדינת ישראל. יד הגורל היא כי ערב ראש השנה ביום רביעי שחלף הלך לעולמו האלוף ישראל טל, איש הבריגדה היהודית, חבר ההגנה, אבי תורת השריון של צה"ל ובונה טנק המרכבה. הלווייתו תתקיים ברחובות בעוד שעתיים. ואנו מבקשים להקדיש את המשדר הזה לזכרו, אלוף ישראל טל, זיכרונו לברכה. צה"ל הראשון בן 90, מאזינים ומאזינות, תורכים ומביאים לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג, נתב השידור משה קוזמה, אני יצחק נוי, ונתחיל בך, אלוף אלעד פלד. שלום לך. שלום רב. קודם כל, אם אתה יודע מה, לספר את כל מה שעשית מהיום, נאמר שסיימת את קורס הממ"מים בג'והרה ב-1947 ועד היום, לא יספיק לנו הזמן. אז אני אולי בקצרה, ואתה תרצה להוסיף דברים שחשובים כדי שהדור הצעיר ישמע, אז תוסיף אותם. אני רק אציין שהאלוף אלעד פלד יליד ירושלים, והוא עמד בראש פלוגת הפלמ"ח בהתקפה הגדולה על צפת במהלך מלחמת העצמאות. ב-47 כאמור סיים את קורס מפקדי המחלקות בג'והרה. אנחנו מיד נדבר על כך שמחר מתרחש שם או מתארע שם כנס גדול של בוגרי הקורסים לדורותיהם. האלוף אלעד פלד היה מפקד המכללה לביטחון לאומי, מפקד אוגדה 36 במלחמת ששת הימים שכבשה את השומרון הצפוני וניהלה את הקרב, קרב השריון הקשה, קשה מאוד, בעמק דותן. ב-68 האלוף פלד פרש מצה"ל בדרגת אלוף. בשנים 70-76 היה מנכ"ל משרד החינוך, נסע ללימודים, קיבל תואר דוקטור. אנחנו נקרא לך דוקטור או אלעד? אלעד. אלעד יספיק, אתה אומר. על קו הטלפון יש לנו גם את ההיסטוריון המלווה של המשדר הזה, דוקטור מרדכי נאור. דוקטור נאור, אתה עדיין לא איתנו, אבל מיד תהיה. חדוה, אני רואה תורחת על הטלפון. אני רוצה קודם כל ברשותך כמה מילים, קווים לדמותו של ישראל טל, שאותו הכרת היטב. ישראל טל, זיכרונו לברכה. כן, טליק היה גם חבר שלי, היה אמנם מבוגר ממני ב3 שנים,
שנינו היינו באותה מחלקה, אחת מארבע מחלקות, בקורס הממ"מ עם מפקדי המחלקות בג'וארה. זה היה הקורס הכי גדול שהיה, האחרון. נדמה לי זה היה הקורס האחרון של ההגנה והקורס הגדול ביותר. טליק היה יוצא דופן כבר בקורס הזה. הוא בא מהצבא הבריטי, הוא היה סמל, סרג'נט, והכניס נופך של סדר, כשהוא היה חניך תורן, אנחנו קראנו לו הסרג'נט, אנחנו היינו חצי כנופיות. הוא הצטרף אבל לצבא הבריטי, הוא היה בן 17 כן. כולו. הוא היה 17 וחצי, כן. 17 וחצי ילד. גם אני הצטרפתי לפלמ"ח באותו גיל. באותו גיל, זה כן. היה הגיל שבו... כן. אני חושב שאחת התרומות הגדולות שראינו אותה כבר אז, זה היכולת שלו לבנות את התפיסות הגדולות על הפרטים הקטנים. אנשי הפלמ"ח בדרך כלל, ואני אומר, מעיד על עצמי ועל על חלק מחבריי, היינו בעלי תנופה, בעלי דמיון, אבל הפרטים קצת העיפו אותנו. לא אז תמיד. אתה יודע מה, אני רוצה כאן בשלב זה, חדווה, יש לנו כאן כמה, כמה משפטים בקולו של ישראל טל, זיכרונו לברכה? יש לנו כאן. אז לפני שנשמע אותם, בוא נמתין שנייה, אני רוצה לומר לך, אני מקשיב לדברים. משפטים אחדים ולא יותר, בעברית בהירה לגמרי. האיש הזה, ישראל טל, לימים אבי תורת השריון של צה"ל, הולך בעקבותיהם של גדולי הגדולים, למור דגול וטוחצ'בסקי, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, גאון הטנקים של היטלר, כן, רומל אבל הרבה יותר גדול ממנו, מגודריה, נכון, וכן הלאה. אז בוא קודם כל נשמע את טליק בקולו. בבקשה. אנחנו לימדנו תמיד וחינכנו את הלוחמים שלנו, וכך הם עשו עכשיו, לחדור לעומק מערכי האויב, ללא תשומת לב להבטחת האגפים ולכיבוש שטחים באגפים, אלא להישען רק על החדירה הזאת לעומק, שגורמת לערעור שיווי המשקל של מערך האויב בכלל. דבר כזה אפשר ללמד כל אחד בחדר ההרצאות. אפשר להגשים את זה, רק אם יש טנקיסטים שיכולים לעשות את זה ללא חת. הרי לכם עניין. תיאוריה, אבל כשאתה מגיע לשדה הקרב, הסיפור הוא אחר לגמרי. ואתם, אלעד פלד, בקורס הממ"מים בבית ג'והר, התאמנתם עם השרוקיות. כן. עם דגלים, הרי לא העזתם לראות יריעה מחמת הבריטים, אז איזה תועלת הייתה בקורס? אני חושב, אחת התופעות המעניינות הן, שאם אני לא טועה, סיימו את הקורס כ-120 או 150 בוגרים, אני חושב שיותר ממחציתם, אולי אפילו כמעט 70-80 אחוז מהם, תוך מספר שבועות או חודשים, הפכו להיות מפקדי פלוגות. חלק מהם היה, הפך להיות מפקדי גדוד, סגני מפקדי גדודים, מפקדי גדודים. חלק גדול מהפיקוד הבכיר של צה"ל, כל מפקדי החטיבות, או רוב מפקדי החטיבות ומפקדי החזיתות, היו בוגרי קורס הממ"מים של ההגנה. והרבה פעמים שאלתי את עצמי, מה נתן לנו את היכולת, את האפשרות, לעשות את המעבר הזה, את הסוויץ' הזה, ממה שלימדו אותנו, כפי שאמרת, עם משרקויות ודגלים, לעבור לשדה הקרב האמיתי, שבו כבר ירו תותחים, מטוסים, טנקים וכיוצא באלה. המעבר הזה על פניו נראה בלתי אפשרי. כן, אבל הייתי אומר אני זוכר שני אירועים שהם אולי מלמדים על הרוח ועל מה שיקנו לנו. הייתי אומר, הדבר הראשון, זה חינכו אותנו להיות ראש גדול. המושג של אחריות, אתה כשאתה יוצא עם כיתה או עם מחלקה, אתה אחראי לכל הגזרה, אתה אחראי לחזית, אתה אחראי ליישוב. לא למדנו את זה, לא לימדו אותנו, הבאתי להראות לך, יש לי ארבע מחברות. אני חייב להודות, אני ראיתי את המחברות, מחברות של 40 עמודים, הדור הצעיר לא יודע על מה אני מדבר בכלל.
כתב היד מדהים ביופיו, אלעד פלד, למדו אז כתיבת תמר בבית הספר, אתה היית מנכ״ל משרד החינוך והתרבות, למה הזנחת את הנושא הזה? איזה יופי של כתב, הכל דבר דבור על אופניו, ללא שגיאות, ללא... פשוט, פשוט תענוג. כן, אתה, אז... אתה לא היית יוצא דופן, אני מניח. לא, לא. החריצות הזאת הייתה מלאת חלקם של... אני בהחלט לא הייתי יוצא דופן. אז אני אומר, הדבר הראשון, לימדו אותנו להיות ראש גדול. הדבר השני, וזה אני זוכר כאילו זה היה אתמול, החלפנו דיסקט תוך כדי קורס. תסביר את עצמך, אני לא מבין. אני אסביר את עצמך. דיסקט זה עניין מאוד מודרני. כן, זה עניין מאוד מודרני. כשהגענו לקורס, הדגש במחצית הראשונה של הקורס היה על מה שידענו לעשות. אנחנו היינו אז במהלך של מאבק נגד הבריטים, פוצצנו גשרים, מסילות ברזל, משטרות, מעוזי משטרה בריטית, והנה באחד הימים הופיע בן אדם שהוצג בפנינו כממונה על תיק הביטחון בסוכנות היהודית, ושמו היה דוד בן גוריון. והוא אומר לנו, תשכחו את כל מה שלמדתם, תשנו את דרכי המחשבה שלכם. בנמרצות שאפיינה אותו. באותה נמרצות, באותו טמפרמנט, באותו צליל קול מתכתי כזה. והוא אמר, אנחנו הולכים למלחמה מול צבאות ערב, צבאות שיש להם טנקים, מטוסים, וזה שלנו אין עדיין כל הדברים האלה, והנשק הכבד שלנו היו מרגמות 2 אינץ' עם כמה מרגמות 3, 81 מילימטר. לא נורא, אנחנו נצטייד, אתם תחשבו שאתם מנהלים את המלחמה בעוצמה הזאת. ואתה, אלעד פלד, ילד בן פחות מ-20, נכון. מקשיב לדברים האלה וחושב מה? האיש הזה נטרפה עליו דעתו? לא, האמת שחלק מהוותיקים יותר אמרו לנו אחרי זה עם האצבע על הראש, אמרו, על הרקה, כן. הזקן נטרפה עליו דעתו, הוא לא יודע על מה הוא מדבר, אבל... הוא צדק, ונוכחנו בזה מהר מאוד שהוא צדק. כן, טוב, והוא... הוא היה איש עם חזון, עם כן, כוח נבואי. אז אני אומר, כן. אז זה היה דבר ראשון, והדבר השני באמת היה היכולת לעבור, וחלק גדול, אני למשל, בניסיוני האישי, התחלתי את המלחמה כמפקד מחלקה, במהלכה הייתי מפקד כוח, שבעצם קיבל את הפיקוד, על קהילת צפת שהייתה במצור. בסדר גודל של פלוגה? לא, מחלקה מוגברת. אפילו לא פלוגה? לא, אבל קיבלתי את הפיקוד על כל הכוחות שהיו של ההגנה ושל האצל ושל חיל השדה. ישנו הרי הסיפור המפורסם שאתם נכנסים נכון, לצפת נכון. בליל שבת נכון, בשירת הפלמח נכון. וכל היהודים החרדים יוצאים החוצה ובוכים. נכון, זה סיפור אמיתי. מהתרגשות. והסיפור היה ש... הרב של צפת אמר שצפת נסלה בזכות שני דברים, הנס והמעש. הנס, המעש, התפילות שהיהודים אמרו, והנס שהפלמח הגיע. זאת אומרת, הרגשת האחריות, הראש הגדול, היכולת לעבור משיטת פעולה אחת, משדה קרב מאוד מוגבל, מאוד מצומצם, לשדה המערכה הגדול של מלחמת העצמאות, להערכתי, זה מה שהכריע את הקף בהתמודדות שלנו מול, גם מול צבאות ערב הסדירים. עכשיו ננסה לפנות אליך, חדווה, יש לנו קשר עם דוקטור נאור, מרדכי נאור, דוקטור נאור, אתה איתנו? אני איתכם, ושלום לכם, שלום אלעד. שלום, שלום, שלום. אני מוכרח כאן משהו להגיד לך עניינים מספריים. בבקשה. בדקתי שמג'וארה בלבד, בבית ספר ה-West Point הישראלי הזה, יצאו מבין המדריכים ומבין החניכים, 6 רמטכ"לים ו-27 אלופים. וואה. וביניהם 2 שהוזכרו היום, אחד שנפטר ואחד שיזכה לימים ארוכים. דוקטור נאור, תן לנו שמות. מה, מי לא? מי לא? תן, 2-3 שמות. ידין ואבידר. יוסף אבידר, כן, אלוף. יוסף אבידר ודורי, כן, הרמטכ"ל הראשון. יצחק רבין. ודאי. יצחק רבלין, חיים ברלב. תגיד, לא כולם יודעים על זה. לא, יצחק רבלין. דוקטור נאור, אתה יודע. חיים ברלב. עכשיו, תראו, אני גם מצמצם, כי רוב הקורסים היו בג'וארה, קורסי המפקדים, אבל חלק היו לא בג'וארה, וגם שם סיימו אלופים. אבל בג'וארה עצמה, מתוך 1,450
הבוגרים, אני מדבר לא בג'וארה, של מה שנקרא קורסי הממים, כ-750 היו בג'וארה. וזה זה מין, זה תופעה שקשה לתאר אותה, בית ספר נחבא בין הגבעות ובין העיצים בערי מנשה שם, ומוציא שנה אחרי שנה 100-150 בוגרים. זה אכן, אכן, אכן דבר מדהים ללא ספק. אני רוצה ברשותך, אנא יישאר על קו הטלפון ואל תעזוב אותנו אפילו לרגע, דוקטור נאור שם בתל אביב. אני רוצה לחזור לאולפן בירושלים, לשידור החי שלנו, כדי להכניס דמות נוספת מוותיקי ותיקי הוותיקים של ארגון ההגנה, מהלוחמים, מעמודי התווך של הקרב על ירושלים. אני מדבר על שלמה חביליו. מר חביליו, אנא יתקרב למיקרופון ותגיד לנו שלום ושנה טובה. שלום רב ושנה טובה. עכשיו, אלעד, מותר להגיד משהו? אתה חייב לומר, אני רוצה שאתה תציג אותו. הוא היה המפקד הראשון שלי, הוא היה המפקד הראשון שלי בהגנה. אני חושב שהייתי בין 14 או בין 14 וחצי, 15, באישון לילה במרתפי בית ספר אליאנס. כאן בירושלים. בירושלים. ואחר כך הוא היה מפקד הפלוגה שלי שנה או שנתיים, ואני מאז זוכר אותו לטובה. מרתפי בית ספר אליאנס, איפה שהיום מרכז כלל. נכון. צריך גם את זה לזכור. שלמה חביליו, גם אתה בוגר ג'וארה? אני בוגר ג'וארה משנת 41. 1941. צריכים להזכיר, זה 70 שנה כבר. 70 חסר שנה, כן, כן. זה למעשה, הקורס היה במעדורה חדשה. מפקד הקורס יהושע גלוברמן. יהושע גלוברמן מפקד הקורס, המדריך הראשי מונדיק, ואיגל ידין היה מדריך לשולחן חול. זה היה פעם ראשונה שהוא הדריך. אז הוא הדריך אצלנו שולחן חול. דוקטור נאור, מי זה מונדיק? במשפט ונמשיך לשמוע את הסיפור. מונדיק זה אחד מאנשי ההדרכה המפורסם של ההגנה. היה מפקד שניים מהקורסים. הוא היה מפקד הקורס שלי, האחרון. כן, היה שניים מהקורסים. עכשיו, יש לו זכות אדירה. הוא הממציא של סיכת הממם. האיש שעיצב את סיכת הממם בשנת... רגע, סיכת הממם שמאתרת את דש החולצה של כל קצין בצהל, מתחילה שם? כן. בוודאי, ב-1942, מונדק... באותה צורה שאנחנו מכירים אותה, אחרי והזי אתה מופף אותו? באותה צורה בדיוק הוא עיצב אותו, לקחו את זה לתל אביב, למעצב אריאל חנני, שנתן לזה קצת צורה יותר... זה מגמל המזרח, עם הגמל המופף. כן, והוא עיצב את זה, וזה חזר לג'וארה, ובג'וארה, בפעם הראשונה שחילקו את זה, זה היה בקורס הגדול של 1944, כן. חיים ברלב, חיים גורי. שלמה חביליו, אתה עדיין מחזיק את סיכת הממם הזאת? בוודאי. כן, אצלך. יש לי אותה. רגע, אבל אני צריך להגיד משהו כאן. ב-44 חילקו את זה לקורס הנוכחי ולכל הקורסים הקודמים. הלכו אחורה, ברוורס, להתחלה. כן, אחר כך כמובן לכל הקורסים הבאים עד הרגע הזה. שלמה חביליו, מהם כשאתה חושב על התפקידים שמילאת בהגנה, ואני בא ואומר... רוצים לשמוע אותך כל הלילה, אבל אין לנו זמן. תן לנו משהו על מלחמת העצמאות, בוא נדבר עכשיו, כי אתה שם היית בתפקיד מרכזי בקרבות ברמת רחל, וחלק גדול מהקרב היה על הכתפיים שלך, אבל תן לנו מעבר לזה סיפור שקשור בך ובהגנה. ובכן, אני מה שאני רציתי רק קודם כל לומר משהו בקשר לקורס הממ"מים. בבקשה. כשאנחנו באנו לקורס הממ"מים, לא היינו צריכים ללמוד לירות. אנחנו באנו אחרי מאורעות 36-39. אנחנו במשך הזמן הזה, אנחנו ירינו הרבה. היו לנו את כל הבעיות עם הכנופיות הערביות. אנחנו באנו לשם... זה היה שנתיים אחרי הקורס של משה דיין ומשה קרמל. שבעקבותיהם הם נכנסו לכלא באקו. נכנסו לכלא. ונוסף לכך, זה כבר היה התחלת המלחמה, ולכן היו כמה קצינים שלנו שכבר חזרו לחופש מהצבא. הוא מדבר, אתה מדבר על התחלת מלחמת העולם השנייה ב-1939. נכון, אבל בקורס 41 אין בה... הם באו לקורס, ביחד איתנו עם המדריכים, דיברו על נושא הטקטיקה של המלחמה של ההגנה.
יש הבדל גדול בין הצבא הבריטי לבין צורכי ההגנה בארץ. למשל? למשל, אצלנו היחידה הקרבית החשובה ביותר הייתה מחלקה. רק מאוחר יותר הפלוגה יפתה כבר. אבל בצבא הבריטי מחלקה זה חוליה שיוצאת לסיור מוקדם. ואצלנו מחלקה עושה הכל. אבל אנחנו היינו צריכים להתאים את העניין הזה לעניין שלנו. ונוסף לכך אני רוצה לומר, אנחנו ניסינו פעם ראשונה את הקשר בהלכות. אני הייתי מפקד פלוגת הקשר גם. ואני הייתי במחלקה הזאת של הקשרים. אנחנו היינו שם בקורס, היו שלוש מחלקות. שתי מחלקות חיר ומחלקת חיר קשרים. כולנו היינו קציני קישור, קציני קשרים. כדי שיהיה לנו קשר בהלכות, אנחנו משכנו, סחבנו רדיו, המכשיר בתוך הרדיו, עם סוללות של מכונית, ועם זה אנחנו ניסינו, היינו הולכים 30 קילומטר. וכל זה תחת האף של הבריטים. וכל זה תחת האף של הבריטים, וככה היינו צריכים לנסות את העניין הזה. שלמה חביליו, אפשר, מותר לשאול אותך בן כמה אתה? אני 89. 89, שתהיה בריא. עוד חצי שנה יש לי ל-90. טוב, אז אתה יודע מה, אנחנו נערוך כאן, נקיים כאן שידור. אבל כל זה יש לי בזכותו של אלעד וחבריו. אז אלוף פלד, אתה רוצה להוסיף משפט, אני רואה כאן. כן, אני פשוט נאלץ לעזוב להלוויה של ישראל טל. כן, אתה יודע איך להגיע, דרך צומת ענבה והכל. אני חושב שהזכירו פה כמה דמויות בקורס הממי, אגב, מה שאמר שלמה לגבי... שלמה חביליו, לגבי הניסיון באש, זה היה נכון לגבי הדור שלו, זה לא היה נכון לגבי הדור שלנו. הדור שלי... אתם דור אחד יותר מאוחר, אנחנו, בתוך מסגרת ההגנה. אנחנו כן. בעצם את האימון הצבאי שלנו, כאילו הרטוב, עשינו באמת במשרוקיות ודגלים. וכשהיינו יורים 5 כדורים או זורקים רימון, זו הייתה חגיגה מיוחדת. אני חושב ש... ללא הנפשות הפועלות, ואני אתן רק פשוט את השמות של המדריכים בקורס שאני הייתי בו. מפקד הקורס היה מונדק, אותו משה פסטרנק בר תקווה, שגם נשלח ולמד בבית הספר לקצינים בפולין. חזר עם השכלה הצבאית של צבא סדיר. זה מעניין שממשלת פולין התירה לאיש ההגנה לעבור קורס קצינים, זה מאוד מעניין הדבר הזה. מדריכי המחלקות היו דני מס, עוזי נרקיס, עודד מסר, נתנאל חיטרון, שמוליק מטות, דוד קייס, מקבי מוצרי. זאת אומרת, כולם שמות... ברובם שוכני אפר. אני חושב שהיחיד שיעריך ימים שחי זה שמוליק מטות מן המדריכים. רוח הראש הגדול, התנופה, היכולת לקחת אחריות, אני חושב שהיא הובילה אותנו גם כשגמרנו קורסים, ואני הייתי גם בצוות ההקמה של בית הספר לפיקוד ומטה, של המכללה על ביטחון לאומי, למדתי בית הספר הגבוה למלחמה בצרפת, אבל את הבסיס, את היסודות ואת הרוח, קיבלתי בג'וארה. לפני שאנחנו משחררים אותך, אלוף פלד, אתה מחר נוסע לכנס בג'וארה? בוודאי. בוודאי, אתה לא תוותר עליו. לא, חס וחלילה. שלמה חביליו, אתה גם תיסע לג'וארה, זה יהיה לך קשה. למה קשה? אתה תיסע. בוודאי. בואי יתקרב למיקרופון, כי אנחנו לא... בוודאי. כן? אני עוד מארגן את המשלחת מירושלים לשם. לג'וארה, מחר, בכנס הגדול. מתי הוא מתחיל הכנס? ב-5. 5 אחרי הצהריים. 4:30 על פי השעה החדשה, תזכרו. כן. שלא תעשו פספוסים ותקבלו את ההכרעה של המדינה לגבי השעה הזאת. אז אנחנו נודה לך, אלוף אלעד פלד, שהשתתפת בשידור הזה. אתה נוסע עכשיו כמובן הלווייתו של
ישראל טל, אלוף ישראל טל, זיכרונו לברכה, סע לשלום ובזהירות, ושנה טובה לך. שנה טובה, גמר חתימה טובה. ובינתיים כאן ברשת בית השעה היא 2:30, ואנחנו נעבור לעדכון החדשות עם יצחק איתן. יצחק, בבקשה. תודה, שלום לכם. בלוד ילד, מת ילד בן 3 ככל הנראה, לאחר שנלכד ממכונית נטושה. צהל הראשון בן 90, תוכנית מיוחדת מביאה מחלקת התעודה של רשת ב' של כל ישראל, ההיסטוריון המלווה דוקטור מרדכי נאור. דוקטור נאור, אתה שומע אותי, נכון? בהחלט. בהחלט. שאלה בסיסית ששכחנו לשאול במחצית הראשונה, ועכשיו נתקן אותה. בשביל מה הקימו את ארגון ההגנה ב-1920? זה קודם כל באמת מחזיר אותנו לתחילת השלטון האנגלי. בהתחלה הייתה איזו אמונה ככה נאיבית שיבואו האנגלים, יעשו פה סדר, יהיה פה משטר מאוד מתקדם, ולא היו שום בעיות, אבל עד מהרה התברר שזה לא פשוט. ב-1920 פרצו הפרעות הראשונות בירושלים, וכידוע אחר כך היו עוד ועוד מאורעות כאלה, מאורעות אחרים, ואז היה ויכוח ביישוב איך להתמודד, האם לתת לאנגלים את כל הייתי אומר ככה, את כל הזכות ואת כל הסמכות, או לעשות גם משהו לביתנו. ואני רוצה להזכיר שהיה ארגון אז די ידוע בשם השומר, והשומר חשב שהוא יכול להתגבר על הבעיה הזאת, זאת אומרת שהוא יהיה ארגון הביטחון של היישוב. אבל בתוך השומר היה מין אופוזיציה של אנשים צעירים שאמרו, לא, זה לא טוב, צריך משהו יותר ארצי עם משמעת ועם סמכות המוסדות של היישוב. היה ויכוח, הוויכוח הזה הובא להכרעה, זה קצת מוזר, בוועידת מפלגת אחדות העבודה. והוועידה הזאת למעשה לקחה מהשומר, שבעצם ביטר על הביטחון, את הזכות להקים ארגון הגנה, שהוא קרא לו בשם הכי פשוט, הגנה. ולמעשה שם זה מתחיל. זה מתחיל באחדות העבודה, עובר להסתדרות העובדים, ומ-1931 זה בסמכות מה שנקרא אז המוסדות הלאומיים, הסוכנות היהודית והוועד הלאומי, עד הקמת המדינה. כן. טוב, אנחנו בשלב זה נסתפק בדברים האלה כדי להתפנות למקבץ פרסומות. אתם המאזינים, אנא אל תלכו לשום מקום, מפני שמיד לאחריהן יש לנו עוד רשימה ארוכה של אנשים מרתקים מעין כמותם במשדר לציון 90 שנה להקמת ההגנה. עוד עד על קו הטלפון, הפעם את האלוף שלמה גזית. אפשר לומר שלמה גזית ויינשטיין, האלוף גזית? אפשר בהחלט לומר, אני בקושי כן. עדיין זוכר את זה, אבל אכן כן. אז אני רוצה רק לאלה שאינם בטוחים, אלוף גזית היה מתאם הפעולות בשטחים אחרי מלחמת ששת הימים, במשך 7 שנים, עמד אחרי המסקנות של ועדת הגרנט, עמד בראש אגף המודיעין של צה"ל בשנים 1974-79, והיה מועמד לג'וארה. יש לנו כאן סיפור שלם, אבל לפני שנשמע את הסיפור, אלוף גזית, יושב כאן בירושלים יהודי אחד שגם שמו שלמה, שלמה חביליו, והוא רוצה לומר לך קודם כל שלום ושנה טובה. שלמה חביליו, שנה טובה. שלמה, מאיפה אתה מכיר את שלמה גזית? אני מכיר אותו עוד לפני כמעט 70 שנה. 70 שנה. אנחנו הבאנו מחוץ לארץ אנשי הגנה שגויסו בחוץ לארץ. מה זה חוץ לארץ? מצרים, אתה מדבר. מצרים, כדי להכשיר אותם לשמור על הגנת היהודים במקום. עכשיו, שלמה חביליו הקים את תא ההגנה במצרים. זה אני פשוט מוסיף לכם את המידע. כן, בבקשה. ובקיץ 46, אחרי השבת השחורה, הבאתי לארץ 42 חברים ממצרים לעבור את הקורס בארץ
ואז היה קשה, כי הייתה בעיה עם הבריטים בארץ, אי אפשר היה להשיג אפילו שום דבר. ואני זוכר שאני באתי וראיתי את יגאל אלון ויצחק שדה מחופשים, מוסתרים בדירות סתר, ואומרים לי, למה באת? אתה לא יודע שאנחנו כעת, הכל נמצא בסליק. אמרתי, נכון מאוד, אבל אם אני לא הייתי בה עכשיו, הקורס לא היה מתקיים. ואז הכל היה נדחה שנה. כי למעשה רק בקיץ אפשר לעשות קורס כזה לאנשים, כאנשים עובדים. אבל לא חשוב, אני מציין את העניין, הקורס התקיים במנרה, כי במנרה זה היה נדמה לי שנה אחרי שהם עלו לקרקע. ואני חיפשתי מדריכים, את יגאל אלון לא השגתי, ואז לבד ביוזמה שלי הסתובבתי בכל הארץ להשיג מדריכים ולהשיג נשק כדי לקיים את הקורס. וביניהם היה שלמה גזית שידע צרפתית, ואני חיפשתי יודעי צרפתית, וביקשתי ממנו שיבוא לקורס. והוא בא לקורס, כן, והוא הדריך בקורס, וכך היו עוד כמה אנשים. שלמה גזית, חביליו מדייק? חביליו מדייק. אני הגעתי אגב לקורס הזה עם מת ישר מג'וארה, אבל לא מקורס הממים, אלא מקורס הממקפים, איש שהיה בג'וארה. מפקד קורס הממקפים שלי היה יצחק רבין בג'וארה, ונפל מזלי שהייתי בין הבודדים בארץ שגם קצת דיבר לא רק עברית, אלא גם ידע גם קצת אנגלית, גם קצת צרפתית, והתגלגלתי למנרה. אבל השאלה היא זו, וזו השאלה שרציתי לשאול אותך, אתה בוגר קורס ממקפים בג'וארה, למה אתה לא בוגר קורס הממים בג'וארה? לא, אז יש כאן שתי סיבות. סיבה אחת היא, וזה כבר הוזכר קודם אצלך בשידור, לא כל קורסי הממים היו בג'וארה. מרביתם כן, אבל לא רק בג'וארה. אבל הסיבה השנייה היא, אני הייתי אמור לצאת כשנה ב-46, נדמה לי בספטמבר או משהו כזה, לקורס הממים. אני כבר לא זוכר אם זה היה בג'וארה או במקום אחר. וזה אחרי שעברתי שיחה ארוכה עם מפקד הפלמ"ח שלי, אז יגאל אלון, אז הוא עוד היה פייקוביץ', והוא עשה שטיפת מוח לכל המועמדים שיסכימו ויעתרו וייצאו לקורס הממים. יצא כך שאני החלטתי, אני לא יוצא לקורס. אם אני יצא לקורס, זה אומר התחייבות לפחות לעוד שנה בפלמ"ח. היו לי תוכניות אישיות אחרות, והחלטתי, אני לא יוצא, ואני בבית. עוברים 10 ימים, שבועיים, ומגיע אליי קשר ומודיע לי שאני מוזמן למשפט צבאי, בית דין צבאי של ההגנה. השופט הראשי, נדמה לי, היה גלוברמן, והיו עוד שניים, יצחק דובנו ואהוביה מלכין, שני הראשונים נהרגו במלחמת העצמאות, ואהוביה ייבדל לחיים, יושב ברמת השרון עד היום, ואני מאחל לו רק טוב. ושאלו אותי, האם אתה מודה באשמה? אני כמובן אמרתי, אני מודה בעובדות, אבל מאחר והיציאה לקורס הייתה כרוכה בשנה נוספת, אז החלטתי שאני לא יוצא לקורס. בית המשפט התלבט, דן בענייני, ונתקבלו שתי החלטות. החלטה הראשונה כעונש, שלמה ויינשטיין, אז עוד הייתי ויינשטיין, לא יוצא לקורס הממים. וההחלטה השנייה, הוא חייב לשרת לפחות שנה נוספת כמגויס לפולמ"ח. וכאן נוצרה בעיה, מה אני עושה? הרי יכולת לקום וללכת. לא הייתה מדינה. אני, עד כמה שאני זוכר, לא הצדלנו אז. אמרתי תודה ויצאתי, ואני התחלתי להתלבט. תראה, מנגנון עקיפה לא היה אז להגנה ולא היה לפלמ"ח. אני ידעתי שלא הכניסתי לו לבית סוהר, והבעיה היחידה הייתה נידוי חברתי. זה אמר שאני, עם כל אותו ציבור שאני ראיתי את עצמי שייך לו, נמנה עליו, גדל וצומח ביחד איתו, אני אצטרך להתנתק ממנו. ולקח לי, אני כבר לא זוכר כמה
שבוע, שבועיים של התלבטות, והודעתי אני מתייצב לתפקיד, וקיבלתי מחלקה בגבעת השלושה, מחלקת פלמ"ח, וכך התגלגלתי למלחמת. מה זאת אומרת קיבלת מחלקת פלמ"ח? הלא, אתה לא עברת קורס ממ"מים. לא, זה שני דברים שונים. אני גם עוד לפני כן בעצם עמדתי כמפקד מחלקה ברמת הכובש עוד לפני הסיפור עם הקורס. זה לא... הקורס היה לצורך המשך בדרך, אבל לא לצורכי ניהול מחלקה באחד הקיבוצים. אבל בסופו של דבר עברת קורס קצינים. בסופו של דבר עברתי את קורס הממ"מים האחרון של ההגנה, וקורס הקצינים הראשון של צבא ההגנה לישראל, הקורס שהיה בדורה בראשית 48, נדמה לי בפברואר, וזה היה קורס מאוד מאוד יוצא דופן. זה היה קורס שהיו לו בעצם שני מפקדים, חיים לסקוב, אמנם איש ההגנה, אבל... בוגר הצבא הבריטי, כן. וצביקה הוריץ, שהוא היה איש ההגנה, 100% הגנה, והתרוצצו במשך הקורס הזה שתי אסכולות. האסכולה של הצבא הבריטי והאסכולה של ההגנה. אני הזכרתי קודם את קורס הממקפים שעברתי בג'וארה. אם אתה שואל אותי מה תרם לי יותר, קורס הממ"מים או קורס הממקפים, אני מודיע לך שקורס הממקפים שעברתי בג'וארה תרם לי יותר מקורס הקצינים של יוצאי הצבא הבריטי. והסיבה העיקרית היא ההתייחסות לקורס הקצינים במושגים של הצבא הבריטי היא ללמד את הטכנאות ללפטננט צעיר ראשית דרכו הצבאית. לפטננט צעיר, כן. מה שהוא צריך לדעת זה להפעיל ולתפעל מחלקה. נקודה. כן. הוא לא צריך לחשוב. המחשבה היא על 3-4-5 דרגות שמעליו. הוא לא צריך לטפל ולשקול האם המשימה שהוא קיבל ברת ביצוע, לא ברת ביצוע, נכונה, לא נכונה, האם הוא צריך להיות דבק בה עד הסוף. בקורס הממקפים אני למדתי לחשוב. למדתי להתמודד עם בעיה שאני מקבל אותה, ואם אתה מקבל בעיה, אתה חייב למצוא לה פתרון. ויהיו 17 דרכים שונות לפתרון הזה. ברור. אבל את הפתרון הזה אתה חייב למצוא בעצמך, בלי סכמה ובלי טכנאות. ואני לימים, מאז עברו כבר לא מעט שנים, אני כל פעם שואל את עצמי, בזכות מה ארגון ההגנה הזה, שהיו בו כמה עשרות אלפי אנשים אמנם מגויסים, אבל עם הכשרה צבאית ששואפת לאפס. הזכרת קודם לאלעד את המשלוקיות במקום האימון בנשק חי. אנשים שהקורס הכי גבוה שלהם היה קורס ממ"מים. אותו יגאל אלון היה מפקד החזית הבולט ביותר, המצליח ביותר במלחמת העצמאות, עם הכשרה של קורס ג'וארה, נקודה. בזכות מה? בזכות זה שלימדו אותנו לחשוב גדול. אלעד אמר ראש גדול, אני מסביר את הלחשוב גדול. לחשוב במושגים שונים לחלוטין מן הטכנאות הצרה של הצבא הזר. יכול להיות, במושגים של היום התמונה היא אחרת, אבל במושגים של מלחמת העצמאות, של צבא מחתרתי, שהוא חסר נשק, הוא צריך הכל לאלתר ולאלתר ולאלתר. זאת הייתה מילת המפתח. ברור. אבל מילת המפתח הזו היא שנתנה לנו את הניצחון. אלוף גזית, אתה, אני מבין, יוצא עכשיו להלווייתו של ישראל טל ברחובות. אכן, כן. כן, שם אולי ב... רק מילה אחת, אם אתה כבר מזכיר, אם שלמה עדיין אצלך או שהוא נתן... שלמה עדיין כאן, אבל זמננו הולך ומתקצר. מילה אחת, מילה בבקשה. אחת. הייתה לי, היו לי עוד כמה, כמובן הרבה פגישות עם שלמה, אבל בראשית מלחמת העצמאות אני ישבתי כסגנו של עוזי נרקיס בצפון ים המלח, והיינו כפופים לשלמה... שלמה חביליו, שיושב איתי כאן באופן, כן. שלמה חביליו בירושלים. כן. לפני שיצאתי לאותו קורס ממ"מים בדורה. אז אני מצדיע לשלמה פעם נוספת. שלמה, מצדיעים לך היום שני אלופים בצהל. הוא אומר לך תודה רבה, רק התקרב למיקרופון. תודה רבה.
שנה טובה, ושם בצומת אין הקורא, שים לב, אלוף גזי זה צומת מסובך. אז כל הכבוד לשלומו, כל הכבוד ליוזמה של התוכנית הזו, וכמובן שנה טובה וחתימה טובה. שנה טובה וחתימה טובה, עשה בזהירות. ואנחנו מילה לסיכום הדברים של האלוף גזית, דוקטור מרדכי נאור. כן, אני חושב שמה שהוא אמר, וזה כבר נאמר היום יותר מפעם אחת, זה תפיסת הראש הגדול, או כמו שקראו לזה אז, נדמה לי כל סמל גנרל, או אם אתה רוצה כל רב תוראי אלוף בצהל או משהו כזה, זאת אומרת חינכו בהגנה כל מפקד בדרגה אפילו הנמוכה ביותר, לתפוס את, הייתי אומר, את הפיקוד ברגע הנחוץ ולעשות כל מה שצריך, כולל לנהל את כל הקרב. ואת זה לימדו שם בקורסים האלה, כאשר לא היו דברים אחרים. היה, נאמר ככה, היה הרבה רוח, רוח טובה, כן? והרבה מחשבה ומעט מאוד נשק, עד שבא בן גוריון והייתי אומר, הרבב את הכל וחיבר גם את החומר וגם את הרוח, וזה נתן את התוצאה של 48, אבל לא רק. אני רוצה כאן להגיד משהו. רק לפני כן, אולי הערה, שזה מדהים, סיפר לנו אלעד פלד, שעומד האיש הקטן הזה, דוד בן גוריון, שהוא אז עומד בראש הסוכנות, ובנושא הביטחון, מחלקת הביטחון של הסוכנות, ומדבר איתם על מלחמה, על שריון, על ארטילריה, והם עומדים עמומים וחושבים, חלקם לפחות, שהזקן השתגע. נכון, מה שהוא אמר, אותה תנועה עם סיבוב האצבע על יד הרכה. כן, על יד הרכה. זה חזר הרבה מאוד פעמים שריינתי את האנשים מהדור ההוא, כי הם אמרו, כנראה הבן אדם או לא מבין, או חי בעולמות אחרים. אז עכשיו תמתין איתנו על קו הטלפון, דוקטור נאור, כי אני רוצה שתסכם למעננו את התוכנית, והסיכום, לא תאמין, מתקרב מהר מאוד. אנחנו רוצים לעלות לדקתיים על קו הטלפון את מיודענו, שלמה נקדימון, העיתונאי וההיסטוריון. שלמה נקדימון, שלום לך. שלום, צהריים טובים. אז אני קודם כל רוצה להזכיר למאזינים שביום שישי הקרוב, בין 10-12 בצהריים, יש לנו שידור מיוחד לציון 37 שנה לפרוץ מלחמת יום הכיפורים, שיקרא היכן היו הפגזים, ושלמה נקדימון יהיה איתנו באולפן בתל אביב, אז תרשום לך, אל תשכח שלמה. רשום. עכשיו, לגבי 1920, ישנם שני יהודים חשובים, זאב ז'בוטינסקי, והיהודי שהוא אבי חברת החשמל, אבי החשמל, בישראל שלנו, פנחס רוטנברג, מה החלק שלהם בתפיסת ההגנה הכוללת של היישוב היהודי? ממש דקה, דקה וחצי. בסדר, כשמזכירים את שמות שני האישים האלה, והוזכרה פה ג'וארה מקודם, אז צריך להזכיר מה היה המקור של ג'וארה. בכלל, אם עושים סטטיסטיקה והולכים אחורנית, אז מסתכלים על אוקראינה ומדינות אחרות שהיום נקראות חבר העמים, הם סיפקו לעם ישראל ולמדינת ישראל שני שליש בערך, סטטיסטיקה לא מחושבת באופן מוחלט, של המטכ"לים הראשונים שלה, של המפקדים הראשונים שלה, וגם של האישים הפוליטיים שלה. וזאב ז'בוטינסקי שהזכרת, ויוסף טרומפלדור הייתי אומר, ופנחס רוטנברג וכל אלה, הם באו אלינו משם. ומי שהיה הראשון שנכנס למעשה למעש הביטחוני עוד ברוסיה היה זאב ז'בוטינסקי, אני לא אכנס לכל הסיפור של כן, אנחנו לא נספיק, אנחנו לא, ממש זהו, אני רק אומר, הזמן. אני אומר את זה בכותרת, כן. עד שהוא מתגלגל להיות פה גם כן מקים הגדודים העבריים המפורסמים, שהוא בעצמו משתתף בהם כקצין, וגם הסיפור של הגנת ירושלים ב-1920, שזה המסמר. טוב, כן. אנחנו בדברים האלה חייבים להסתפק, שלמה, אל תשכח להיות איתנו בשידור ביום שישי הקרוב. אם יהיה צורך להשלים דברים, נשלים אותם שם. דוקטור נאור, דוקטור נאור, ברשותך, משפט לסיום, אבל משפט. אז קודם כל, בהמשך לדברה של שלמה, אלה בפירוש שניים מהאבות המייסדים. האבות המייסדים שבעקבותיהם באו אחרים, ולמשל, כמו, לא הזכרנו, נדמה לי אף פעם אחת, את אליהו גולומב, את משה סנה, את יעקב דורי. כן.
יש הרבה אנשים, וכמו שהוא אמר, כולם היו או מאודסה או מקרמנצ'וק או מהמקומות האלה. ועל היתר אנחנו נשמע בכינוס מחר בג'ואר הזה, שמודקה לא יהיה לנו זמן, אני נורא נורא מתנצל, נורא מצטער, אבל בכך אנחנו חייבים להסתפק. תודה רבה לך, תודה לכולכם, עד כאן להפעם מאזינות ומאזינים, תם ולא נשלם. משדר מיוחד לציון 90 שנה להקמת ההגנה, מגיע כאן אל סיומו. לא שאלנו את כל השאלות, לא קיבלנו את כל התשובות, אבל התמונה כלשהי, אני מקווה שהבאנו באוזניכם. צהל הראשון בן 90, ערכו והביאו לשידור יגאל בוטון וחד ואלמוג. נתב השידור מיקי מגור, אני יצחק נוי, שנה טובה לכולכם.